Ah. פרק ו', פסקה ט"ז. ריבוי הלימוד מקשר את הקדושה העליונה ברוחו של אדם. ואף על פי שאינו יורד לעומקם של דברים, ולפעמים פועל עליו לטובה עליונה, גם כשאינו יודע את הפשט במה שלמד, אבל הוא צמא לדבר השם, ללמוד הרבה, הוא משביר את צמאונו בתלמוד מרובה, ונשמה מתעלה. כלומר, לימוד התורה הוא פועל לא רק על השכל להוסיף ידיעות, אלא גם פועל על הנשמה, על העולם הפנימי של האדם, לרוממו ולסגבו. יש חקירה. מה הכוונה צריכה להיות בלימוד תורה? שלוש שיטות. שיטה א', לדעת מה הלכה. חייבים לקיים הלכות, מי ללומד, לא יודע הלכה. שיטה ב', כדי להתקשר ריבונו של עולם, בשביל דבקות בשם. שיטה ג', בשביל התורה עצמה, כי זה רצונו של הקדוש ברוך הוא שהעולם יהיה מלא טוב. בשביל לקיים תורה ומצוות, ספר ראשית חוכמה של רבי אליהו דיוידס, לא המדרש עיקר אלא המעשה. בשביל דבקות אלוקית, המהר"ל. בשביל התורה עצמה, רבי חיים מוולוז'ין בספר נפש החיים, וגם בספר הזה יש פרק ב', על השורה הראשונה של פרק ב', עניין התורה לשמה, לשם התורה, כי מציאות החוכמה היא רצון השם יתברך שתהיה בפועל. זה לא סותר, זה כמו עץ, תורה עץ חיים. לעץ יש שורשים, יש העץ, יש פירות. השורשים זה דבקות בשם. הפירות זה המצוות. עצם העץ זה לימוד תורה. ולכן יש שלוש ברכות לפני ברכת התורה, לפני לימוד תורה. כי בגמרא יש מחלוקת דברים כך או כך או כך, אומרת הגמרא, נמרינו לו כולו, נגיד כולם, קושיה. אם יש מחלוקת, צריך להכריע, לא צריך כולם. אבל כל שלושת הברכות צודקות. אחת בשביל המצוות, אחת בשביל עצם התורה, הראשונה בשביל המצוות, שישה מצוות הבנימה, לעסוק. הברכה השנייה, בשביל התורה עצמו, הרבנה, אדוני אלוקים, למד תורה מישראל. השלישית, בחר בני כל עמים, קדושת עם ישראל. אז הוא לא אמר פה שצריך ללמוד תורה כדי להתמלא בקדושה. הוא לא אמר את זה. כי הולך לפי השיטה שאמרנו, לשם התורה. אבל הוא מסכים שעל ידי לימוד תורה יודעים את ההלכות. וגם שעל ידי לימוד תורה זה מקשר את האדם לקדושה עליונה, שזה דבר שהמהר"ל דיבר עליו הרבה הרבה מאוד. וריבוי הלימוד מקדש, מקשר את האדם, מקשר את הקדושה עליונה ברוחו של אדם. ולימוד מועט
לימוד מועט, קישור מועט. הרבה לימוד, הרבה קישור. כמובן, בתנאי שהוא לא איזה אינטלקטואל או משהו כזה, ושהוא לומד את התורה מתוך אמונה שזה תורה מן השמיים, ולא סתם איזה תורה מן הארץ. אף על פי שאינו יורד לעומקם של דברים. הוא לא מבין. זה מסובך הגמרא. גם המשנה לפעמים זה מסובך. אפילו התורה לפעמים זה מסובך, כל כך הרבה פרטים. מצורה כזה, מצורה כזה, הולכים לאיבוד. וקורבנות כאלה, וקורבנות כאלה, ויש הרבה טבלאות. הוא לא יורד גם כמה של דברים. לומד אמונה, לא מבין. לומד רב קוק, לומד אורות התורה, לא יורד גם כמה של דברים. אבל זה לא משנה. הקדושה גנוזה בבנים. ולפעמים פועל עליו לטובה, עליונה, טובה עליונה, קדושה עליונה אותו דבר, גם כשאינו יודע את הפשט במה שלמד. הוא לא מבין אפילו את המילים. הוא אנגלי, והוא לא מבין עברית. מה אתה רוצה מבין? הוא לא מבין. לפעמים, לא תמיד. מתי כן, מתי לא, אבל הוא צמא לדבר השם ללמוד הרבה. הוא רוצה ללמוד, ללמוד. הוא משביר את צמאונו בתלמוד מרובה. והנשמה מתעלה, מילים נרדפות. קדושה עליונה ברוחו של אדם, טובה עליונה, נשמתו מתעלה. משל, למה דבר דומה? אנשים קוראים זוהר. לא מבינים אף מילה. אף מילה לא מבין. זה לא משנה. זה מרומם את האדם. זה לא בעלי גאווה שחושבים שממדרגה ללמוד זוהר. הם לא לומדים זוהר. קוראים זוהר. ספרדים קוראים זוהר בחנוכת הבית. אפילו אומרים, אתה בא לזוהר הערב אצלי ב8. לא מבינים אף מילה. זה מרומם את האדם. פעם התפללתי בבית ספר, בבית כנסת של, שכחתי את השם, כמובן, כדרכי בקודש. ומיישרים, חוב בן מתידיה, יש בית כנסת. נכנסתי. מתי מנחה, מתי ערבית, עוד רבע שעה. כולם קוראים זוהר. נתנו לי, קרא. מה נתנו לי? דף, אחד. תלשו מהזוהר, חילקו לדפים ונתנו. מתחיל באמצע משפט, ואומר באמצע משפט, הרב עתיה, בית כנסת הרב עתיה, של הרב מרדכי עתיה זל. מה זה משנה? מי לא, לא מבינים. מתחיל באמצע משפט, גומר באמצע משפט, כל אחד דף. כמובן, אם שואלים, מה עדיף ללמוד? פרקי אבות ולהבין? או מסכת, לא יודע. קודשים בתורת בלי להבין. ודאי בלהבין. מה עדיף, לקרוא זוהר ולא להבין, כי זה קדוש, או לקרוא חומש ולהבין. לקרוא חומש ולהבין. זה גם כזה קדוש. יש אומרים שמשה רבינו היה מקובל יותר גדול אפילו מרבי שמעון בר יוחאי. אז זאת לא השאלה. אבל לפעמים אדם, יש לו צמאון גדול, והוא לא מבין, זה גמרא. לעולם ילמד אדם תורה, אף על פי שאינו מבין. אדם ילמד תורה, אף על פי שאינו זוכר. העיקר, מה זה? הוא מעסיק את הראש שלו בדברים עליונים. לעומת אנשים שמעסיקים את הראש שלהם, איך ירוויחו כסף, איך יאכלו יותר, ודברים וכבוד והנאות וכסף ודברים כאלה. זה מה זה מעסיק את הראש שלהם. אז זה ודאי. מטמא אותם, מוריד אותם, משפיל אותם, מקלקל אותם, וכו' וכו'. הוא מעסיק את הראש שלו בדברים מיליונים. אז זה פועל עליו לטובה.
ברוך השם. שלא יגיד אדם, אני לא מבין כלום. אז אני לא לומד. ובלימוד רזי תורה, אומנם לא כל אחד צריך ללמוד רזי תורה. יש אחר כך פרק מיוחד, פרק י' על לימוד רזי תורה. זה הוצאה הזאת. פרק י' לסתרי תורה ורזיה. לימוד סתרי תורה, מתי, מי ראוי לכך, מי לא, כן וכן הלאה. בספר אורות התורה, שם גבוה לבן, יש כתוב אורות התורה, בסוף נספח פנימיות התורה. זה אורות התורה ב', הלימוד סתרי תורה. יש גם שם שיחת הרב ציודה על הפרק הזה, פרק י', פסקה פסקה. שלא כל אחד הוא ראוי ללמוד סתרי תורה. הגדרה פשוטה היא כזאת. אדם למד כל הנגלות, וזה עדיין לא פתר לו כל הבעיות. למד חובות הלבבות, אמונות ודעות, מורים נבוכים, ספר הכוזרי, ספר העיקרים, מהר"ל, ועדיין יש לו שאלות עמוקות, לא פתורות. אז הוא צריך ללמוד רזי תורה, אז הוא מוכשר ללמוד רזי תורה. אבל זה לא הנושא של הפרק שלנו. הנושא של הפרק זה שלימוד התורה מרומם את האדם. ובלימוד רזי תורה, אבל מי שלא מבין את העניינים לפרטיותם, לא שלא מבין כלום, אבל פה פרט מקשה עליו, פה פרט, ונדמה לו כאילו הוא עוסק בציורים שמענים את נפשו, זה מדכא, שהוא לומד דברים ולא מבין עד תום, ואת ראשו הרוחני השוקק לדברים מובנים. כל אדם רוצה שיהיה מובן, מציק, מכל מקום. אחר הלימוד, האורה מופיעה לה. כי יש אור גדול גנוז בתורה. ובכלל, הוא נכלל, כל העוסק בתורה בלילה, כשאז הוא משך עליו חוט של חסד ביום, עשרת עבודה זרה בהתחלה. כלומר, הוא לומד תורה בלילה, בחושך, הוא לא מבין, הכל לוטה בערפילים, ובכל זאת, אחר כך ביום, בעת התפיסה הבהירה, זה מושך עליו חוט של חסד. כלומר, של התעלות, רוחנית, פנימית, וכל וכל. שנאמר, יומם יצווה השם חסדו, ובלילה שראיני. בלילה הוא שר, הוא לומד, אז ביום הוא מקבל חסד השם. וזה סיימנו את הפרק. אם כן, זה הסיום של הפרק הזה. אפילו יש ערך ללימוד, אפילו אם הוא לא מבין. או אדם מקשיב לשיעור בבית הכנסת, הוא לא מבין על מה מדובר. אבל זה פועל לטוב, כן? כבוד הרב? לא. יומם יצווה השם חסדו, בגלל שבלילה שרואים. אני מקבל חסד ביום, ואני לומד בלילה. פה זה משל. יום, עולמות הבהירים, לילה,
העולמות המאוחדים. פרק זין, צער ביטול תורה. מדובר כאן אם כן על ביטול תורה. לא על ביטול תורה שסתם אדם בכוונה במקום ללמוד תורה עסוק בשטויות. אלא הוא לא מצליח ללמוד תורה. אז זה מתחבר בסוף הפרק הזה. הוא לא מבין, הוא לא מבין מה כתוב בגמרא. מתאמץ, מתאמץ. הוא לא מבין. הוא לא ריבוי. אפילו משניות מזובחות, הוא לא מבין. אז כמובן זה גורם לצער. וכמובן הבעיה היא איך פותרים את זה. למה זה גורם לצער? כי הוא אוהב את התורה. הוא לא מצליח להבין. הראש שלו כמו אבן. קורה הרבה פעמים. לתלמיד שבא ללמוד בישיבה. והראש שלו סתום. ובסוף הוא יעשה תלמיד חכם אחד גדול. א', פרק ז' פסקה א', ישנן כמה סיבות המעכבות את האדם מדברי תורה. שלא ייכנסו בלבבו. למה האדם הזה לא מצליח ללמוד? לא מצליח לברר? לא מצליח להתאמן? זה לאו דווקא סיבה אחת. יכול להיות כמה סיבות. ותמיד צריכים לדעת מהי הסיבה המעכבת. אני חייב לדעת מה הסיבה. כי כל אדם יכול להיות סיבה אחרת. ואפילו אותו אדם יכול להיות בבוקר סיבה כזאת, ובערב סיבה אחרת. אתה יודעת מה הסיבה. כמו הרופא, חולה, אתה יודעת מה הסיבה. נטפל בסיבה. ותמיד צריכים לדעת מהי הסיבה המעכבת, באותה השעה שהעיכוב הוא מורגש. כרגע אני מרגיש שאני לא מצליח, עצור 5 דקות, תנתח על החם, למה אתה לא מצליח? מה הסיבה? כי אחר כך אתה חושב על זה, אתה כבר לא זוכר, הכל מאוחל. כדי שידע באיזה אופן להסיר את הסיבה. כדי שיפתח ליבו להיקשר יפה בדברי תורה. כלומר, אין שום סיבה שאדם לא יוכל ללמוד תורה בהבנה בהירה ולהתעלות ולהתעלות. אין סיבה. אומר הרמב״ם בהלכות תלמוד תורה פרק ג' הלכה א', כתר מלכות זרע דוד, כתר כהונה זרע אהרן, כתר תורה הוא מונח, כל מי שירצה יבוא וייטול, כתר תורה, שנאמר תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב. מה פירוש המילה כתר תורה? בהלכה הוא מסביר הבא, תלמיד חכם. כל אחד יכול להיות תלמיד חכם. לא אמרתי תלמיד חכם כמו הרב הראשי, אבל תלמיד חכם. אבל הוא לא מצליח, צריך לנתח. מה הסיבה? כי אם לא ידע את הסיבה הנכונה, יש יתרח הרבה להסיר סיבה אחרת. אולי זה בגלל שאני לא לומד מספיק. אני אלמד עוד 4 שעות ביום, בסוף הוא מתפרק. הוא לא ישן, הוא לא מבין פחות. צריך לדעת מה הסיבה. שהיא באמת אינה מעכבתו עכשיו. והסיבה שולטת עכשיו, שהיא מעכבתו כעת מכישורה של תורה, תישאר בעינה, יעמוד אדם במבוכתו. כלומר, כל אדם צריך לאתר מה הסיבה מעכבתו, ויותר מזה, מה הסיבה מעכבתו עכשיו. כי זה יכול להתחלף. גם אצל אותו בן אדם. הוא לא מפרט מהם הסיבות, הוא רק אומר רשימת כותרות, והסיבות הללו יש מהן רוחניות, יש מהן גשמיות. יש מהן באות מחסרון הכשרה של קודש, יש מהן באות מחסרון הכשרה של חול. יש סיבות רוחניות, אין לו מספיק אהבת התורה, אין לו מספיק דבקות בשם,
משהו כזה, הוא לא עשה תשובה, הראש שלו שקוע באוכל, ויש שהן גשמיות, קר לו, חם לו. כתוב הגמרא, הזמן האידיאלי, יומי דה סיטו, סתיו. סתיו לא חם, לא קר, טוב. גשמיות, הוא רעב, הוא מוטרד, כי אין לו אוכל בבית להביא לאשתו. יכול להיות. יש בגמרא סבכים בהתחלה. רב אחד שאל רב אחר שאלה, הוא לא ענה, למה אתה לא עונה לי? אני לא מצליח להתרכז. אין לי אוכל בבית בשביל משפחתי. זה מטריד אותי. ישן ועוד מחסרון הכשרה של קודש. אתה לא יודע איך לומדים קודש. לומדים קודש בחרדת קודש. מתוך יחס אל הקודש. וכן הלאה. אתה חושב שלימוד תורה זה כמו לימוד מתמטיקה. לא נכון. זה עולם אחר. אז יש לו חיסרון הכשרה של קודש. ויש שהן באות מחיסרון הכשרה של חול. כלומר, גם אם היה לומד לימודי חול, באותה צורה לא היה מצליח. לא יודע מה. הוא לא הולך שלב שלב. אדם לא יכול להבין בחשבון כיתה ב' אם הוא לא קלט טוב כיתה א', וכיתה ג' וכו'. הייתה מורה בעיירת פיתוח כיתה י' ב'. במתמטיקה כולם לא יודעים כלום. ומה יעשה, איך זה יעשו בגרות? בדקה. הם לא קלטו את היסודות של כיתה א', לימדה חשבון של כיתה א', ב', ג', ד', י', ב', בגרות, כולם קיבלו 10. אמרו, זה לא יכול להיות. הם גנבו את הבחינות. הרי זה ירד פיתוח. אז כולם שם לא אינטליגנטים. אז לכן, עשו בחירה חוזרת, קיבלו כולם 10. מתמטיקה זה לא... זה הגיוני, אבל צריך ללכת לפי הסדר. אם לא, זה חוסר הכשרה של חול. וגם צריך לחזור על הלימוד. אם לא חוזרים, שוכחים. גם חול שוכחים. אז יש לו חוסר הכשרה של לימוד. צריך לבדוק. וגם כל אחד יש... יש שהן רוחניות, יכול להיות אדם בסירות רוחניות, יכול להיות הרבה גשמיות. יכול להיות שזה לוקח זמן. כמו שכתב חתנו של הרב קוק לרב קוק. אני לומד תורה ואני לא מרגיש שזה משהו. אמר לו הרב קוק, ענה לו הרב קוק באיגרת, גם אני לא. נגמר הנושא. אחר כך אומר, אל תדאג, אתה תרגיש. אבל זה לא מיידי. משל לילד, אמא אומרת לו, תאכל, בשביל מה? שתגדל. עומד מול הראי, אוכל, וזה לא גדל. נכון, לוקח זמן. אז אולי הוא לא יודע שזה לוקח זמן. זה אפילו מתקשר לפסקה הקודמת. לימוד תורה מביא קדושה. אבל לימוד תורה הרבה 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 מביא קדושה. גם אם הוא לא מבין. אבל הרבה. כל רגע פנוי, הוא לומד, זה מביא לו קדושה. אז יש, יכול להיות, כמה סיבות רוחניות, כמה סיבות גשמיות. קר לו, חם לו, רעב, צמא, אין לו כסף, מוטרד. כואבת לו הבטן, הוא חולה, הרבה סיבות. חיסרון הכשרה של קודש. לא, יחס לא נכון אל הקודש. יש ספר לדעת יחס, יחס נכון, כן, אורות התורה, עוד הרבה ספר. הכשרה של חול, הוא לא...
חיסון הכשרה של קודש. לא רק יחס נפשי. איך לומדים לימודי קודש? איך לומדים משנה? איך לומדים גמרא? באמת איך? אני לא יודע איך. איך? תעשה כמו כולם. יש מסורת וישיבות. אלפי שנים. איך לומדים? אל תמציא גלגל מחדש. תלך לשיסה. בית. ביטול תורה נחשב לכל אדם כפי מדרגתו. ומי שיכול לעלות במחשבתו למדרגה גדולה, הוא מתעצל ומתפחד, הוא מואס במעלתו עליונה, הוא מניח עצמו להיות למטה, הרי הוא מואס את תורת השם הראויה לו. שעל זה נאמר שביטח הקדוש ברוך הוא על עבודת זרה שירות גאולה רעיות ושירות דמים, ולא ויתר על מעשה של תורה. פה הוא לא מדבר על ביטול תורה כמותי, אלא איכותי. אדם יכול ללמוד גמרא, מתעצל, לומד משנה, או מתפחד, לא הצליח לעולם. אבל הוא ראוי ללמוד גמרא. ואדם הוא לומד גמרא בלי רש"י בלי תוספות, זה מסבך את החיים, אבל הוא מסוגל ללמוד. זה ביטול תורה. ביטול תורה יחסי. ביטול תורה שלו. ביטול תורה של מדרגתו. או כמו שאמרנו קודם, קורא זוהר שעה ביום, לא מבין כלום. זה ביטול תורה. כי באותו הזמן יכולת ללמוד דברים שאתה מבין. לא. אם לא אקרא, לא, אז שום דבר, שום דבר. תקרא זוהר. אבל זה ביטול תורה לפי מדרגתו. ומי שיכול לעלות במחשבתו למדרגה גדולה, יותר גדולה, יותר עמוק, יותר רציני, יותר מעמיק, יותר מקשה, יותר מתרץ, הוא מתעצל, או מתפחד, הוא מואס במעלתו עליונה, שמסוגל, הוא מניח את עצמו להיות למטה, ללמוד בצורה שטחית. אני לא רוצה ללמוד גמרא בעיון, זה גורם כאב ראש, אני אלמד בביקור. יכול להיות, הוא לא מסוגל ללמוד בעיון, אבל אם הוא מסוגל, זה ביטול תורה. ביטול תורה דילה שלו. הרי הוא מואס את תורת השם, הראויה, לא. בכלל. זה יסוד בכל עבודת השם. האם אני חייב להחמיר? לא, אתה לא חייב להחמיר. אבל יש אדם, הוא חייב להחמיר. כי הוא במדרגה של החומרה הזאת. ואם הוא לא מחמיר, הוא לא בסדר. איך יודעים, זה לא הנושא. אלא הוא במדרגה כזאת. הקדוש ברוך הוא מצפה ממנו יותר. היה אדם רוצח וזוכר, שחיפשו אותו הרומאים, הוא קיבל מחסה, באו הרומאים, רבי יהושע בן לוי מסר אותו. הפסיק להתגלות אליו אליהו. בסוף בא. שאל אותו למה הוא לא בא. אני אבוא אל דלטורים, מרשינים, אבל בהלכה כתוב שמותר, זה משנה. אמר לי הנביא, זה משנה, אבל זה לא משנת חסידים. זה לא מידת חסידות. וממך, אדם גדול, רבי יהושע בן לוי, מצפים למידת חסידות. פעם ישבו הרבה רבנים, אדמו"רים, והיה גדול מהם, ונשאלה שאלה אם אפשר לעשות זה וזה. אמרו כן. כתוב בשולחן ערוך שמותר. הוא אמר, אז מה אם מותר? אם כל מה שמותר נעשה, איך אנחנו נראה? איזה מין דבר זה? איזה פונים, פנים, איזה פונים יהיו לנו? מה זה, כל מה שמותר תעשה, מצפים ממך יותר.
האם אתה חייב להיות קצין? לא, חייל. אבל אתה מסוגל להיות קצין? אתה חייב להיות קצין. אלא מי ילך? האם אני חייב ללמוד הרבה שנים בישיבה? תלוי. אבל אם אתה מסוגל ושייך, כן. אחרי זה ביטול תורה. אתה מואס בתורת השם הראויה לו. הוא לא מואס בתורה, לומד, לומד, לומד. ראויה? לא. שהשם נתן לו, ייעד אותו. כן. אתה שואל אדם עוד לא ישלים כל המשנה. צריך ללמוד גמרא ולהשלים משנה לאט. כתוב הרמב״ם שליש משנה, שליש מקרא, שליש משנה, שליש גמרא. אחר כך הוא כבר יודע את כל המקרא, חצי משנה, חצי גמרא. ומקרא קצת. התעלה, גמר כל המשנה, רק גמרא. טיפה משנה, טיפה תורה. יש שחולקים עליו, אומרים שליש, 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 זה לא שלישים שווים. שני שלישים לא שווים. כי גמרא תובע הרבה יותר זמן מאשר משנה, משנה תובע מקרא. ולכן, מי שעוד לא יודע את כל המשנה, ישלים. ילמד כל יום פרק. ילמד כל יום חצי פרק. הוא לא חייב ללמוד ביון עם כל מפרשים, ראשונים, אחרונים. רבי עובדיה מברטנורה, מספיק. או אפילו פירושים אחרים. רבי עובדיה מברטנורה, פירוש מאוד מאוד גדול וחשוב. כדי להשלים, כל יום קצת. זה חשבון, וזה נכון. אותו דבר חומש. הוא עוד לא למד כל החומש. אז איך הוא נראה? מה זה לא למד? אני קורא וזה, קראת התורה ואת הכנסת. תעבור לכל הפחות פעם אחת חומש עם רש"י. וגם תנ"ך, הוא לא למד כל התנ"ך. אז תלמד תנ"ך. אם אתה לומד כל יום פרק אחד, עם מצודות, מצודות הוא מביא גם רש"י, גם אחרים, מסכם בצורה בהירה. אתה מסיים בשנה או משהו כזה. לא יכול להיות שלא למד תנ"ך. לא למדת, נח, לא יכול להיות. מצודות, פעם כשהייתי בבית ספר, אז תלמיד היה צרכין, שיעור קטן בתנ"ך למבחן, חצי שעה, 10 דקות, לא זוכר, אז הכנתי. הבאתי ממצודות, המורה אמר, אתה מביא מן הפירוש העממי. נכון? זה פירוש עממי. אז מה? אז מה שזה עממי? זה קצר, פשוט, לעניין. מצודות. עממי. איפה כתוב בתורה, אל תהיה עממי. אבל אפשר ללמוד יותר עמוק. ודאי אפשר ללמוד יותר עמוק, אבל קודם תלמד ממצודות. אתה יכול ללמוד פרק ליום. שכחתי כמה פרקים יש. כנראה זה מספיק פרק. אולי שבת שני פרקים, לא זוכר. אפשר מהר לעשות חשבון. לסיים את התנ"ך. עייפים בערב, אין כוח ללמוד. תנ"ך. חומש רש"י זה גם הרבה עבודה. לפעמים רש"י מאוד מורכב. עכשיו יש הכל מזה. רש"י עם פירוש עממי, עממי. שיהיה עממי. אנחנו לא דורשים כבוד. כן.
שובר את הראש, לא מצליח להסתכל לפי הראש. כרגע אנחנו מסבירים שזה לא יכול להיות שאדם לא למד את כל החומש עם רש"י. אז קודם תלמד עם רש"י. פעם הבאה תשבור את הראש. צריך לדעת את ההלכות שאדם צריך. אם הוא יתעמק על כל הלכה, הוא ידע אחרי חודשיים הלכה אחת. זה המשל. אני צריך ללמוד מקצוע, החלטתי להיות חיית. טוב. אני בא לחיית. אומר, תראה, אתה לוקח את המחט. רגע! מאיפה בא המחט? צריך להיות רציני. מחט. בית חרושת למחטים. בא לבית חרושת למחטים. אתם עושים מחטים, כן. ממה אתם עושים מחטים? מברזל. איפה יש ברזל? מה זה ברזל? לא יודע, זה לוקחים ברזל. שם יש מכרה ברזל. בא למכרה ברזל. אתם עושים ברזל, כן. מה המבנה הכימית? ככה הוא לא יהיה חיית לעולם. אבל בשחדו לא נגד כל הנימודים האלה. אבל קודם זה יהיה חיית. אז רוב היום אדם לומד גמרא בעיון וכו' וכו'. אבל אפשר בהתחלה להקיף עניינים. ויתר הקדוש ברוך הוא על עבוד הזר גילו עריות שפירות דמים ולא ויתר על מעשה של תורה. ככה כתוב בפתיחתא דאיכא רבתי. לא מובן. הקדוש ברוך הוא ויתר על עבוד הזר גילו עריות שפירות דמים. איזה הוא ויתר? לא ויתר, הכוונה לא היה מחריב בגלל זה. מחכה, יעשו תשובה. ולא ויתר על מעשה של תורה? מה, מי שלא לומד תורה? פה מדובר לא לומד תורה לפי מדרגתו. זה יותר חמור משפירות דמים בעוזרה גילוי עריות? איך זה יכול להיות? כמובן. כל המפרשים דנים בזה. המהר"ל אומר, תראה, אם היו לומדים תורה, היו מתקנים עבודה זרה גיור השפירות דמים. אבל כיוון שלא למדו תורה, אי אפשר היה לעצור את זה. אומר משל, יש לי קרע קטן בבגד. אני חושב בבגד הזה יש חור קטן. הוא כבר שנה, שנתיים. כי סך הכל, סבדר טוב, זה מחזיק מעמד. אבל אם הבד הוא רעוע, קרע קטן, הכל נקרא, הכל מתפורר. אז אם היינו לומדים תורה, עבירה עבודה זרה, עבירה גילוי, עבירה זרה, טוב, קרע, קרע בבגד. וזה נעצר, אבל לא למדו תורה, זה הרס את הכל. לכן הקדוש ברוך הוא לא ויתר על זה. ובגלל זה היה חורבן. בגלל שלא למדו, או אפילו יותר. למדו, אבל לא למדו. מה עשו? יכול להיות שבמדרש לא מדובר במעיסה שמדובר עליה פה, אלא לא למדו בכלל. אבל הוא מוסיף, גם זה נקרא לימוס תורת השם, הראויה לו. בסוף יש מקורות בהוצאה הזאת. בעמוד פ"ח, מקורות, תשובת הרמב״ם לרבי יוסף אבן גבר. היה לו שם אחר, זה כינוי אבן גבר. היה אבן משהו אחר, לא משנה. שלא תלבלבלו, תראו תשובת הרמב״ם לרבי יוסף ולא אבן גבר, זה אבן גבר.
כל המתעצל מן התוספת, ואפילו היה חכם גדול, הוא מבטא לסה של תלמוד תורה. כי התורה ציפתה לכל אדם ללמוד כמה שיכול, לפי מדרגתו. ביטח כתוב עבוד הבירה, פתיחה איך הבתי, ירושלים וחגיגה ברגל רוסי. זה קשור לנושא עמוק. האם חייבים ללמוד תורה? או אפשר מקצוע אחר? אני אעשה בסדר, אלמד בישיבה וכו'. אבל אני רוצה להיות רופא, אני רוצה להיות סנדר, אני רוצה להיות קצין. חייבים ללמוד תורה. תשובה, תלוי באדם. יש אדם שהוא בשביל ללמוד תורה, יש אדם עם נשמה בשביל דברים אחרים. כמובן ללמוד תורה זמן מה, שנה, שנתיים, אפילו שלוש, לא יודע כמה. זה בשביל כל אחד. כמו ישיבת הסדר, לומדים בערך תורה שלוש שנים, ורובם הולכים לעבוד מקצועות שונים. יפה מאוד. יש נשמה, ובסדר. הוא עובד. אם אף אחד לא יעבוד, לא יהיה מה לאכול, כולם ימותו. הוא עובד, הוא קובע איתי עם לתורה ולמד כמה שנים תורה. ברוך השם, טוב מאוד. אבל יש אדם, יש לו נשמה, ללמוד תורה כל החיים. והוא לא בסדר אם הוא לא לומד תורה כל החיים. מואס. פה מדובר לא שהוא לא לומד תורה כל החיים, אלא פה מדובר שהוא לומד, אבל הוא לא... הוא לא שובר את הראש. קל וחומר, מי שזה לא לומד בכלל. כתוב, יפה תלמוד תורה עם דרך ארץ. מה זה תורה? לימוד תורה. מה זה דרך ארץ? עבודה. התוספות שואלים, כשכתוב, א' עם ב', האם א' הוא עיקר או ב' הוא עיקר? א' עם ב', או א' עם ב'. יפה תלמוד תורה עם דרך ארץ, יפה תלמוד תורה, הנה דרך ארץ גם, נתפרנס. או יפה תלמוד תורה, קצת ספרים תורה, עם דרך. מסקנת התוספות, אין מסקנה. הוכחות לכאן ולכאן. אומר הרב קוק בספר הזה, כרגע אני לא מוצא איפה. תלוי באנשים. יש כאלה ויש כאלה. זה גם התחלת פרק ת' א', כל אחד צריך לעסוק בעסק שלו, במה שיש לו על זה הכנה, ובייחוד הדבר נוהג בענייני לימוד. זהו. ללמוד מתמטיקה, או ללמוד תורה. תלוי ב... תלוי בנשמה של האדם. איך אדם יודע מה יש בנשמתו? זה אפשר לעשות מחקרים, אבל זה הרבה יותר פשוט. הרי אמרנו שממילא צריך ללמוד תורה כמה שנים. כן. תוך כמה שנים אתה כבר תראה בשביל מה לעסוק בפלפולים מסובכים. תראה תוך כדי. תלמד חמש שנים. כתוב בגמרא,
למד ולא ראה סימן טוב בתלמודו, 3 שנים לא יראה. רבי יוסי אומר 5 שנים. אמרתי בדיחה, זה ישיבת הסדר, שזה 5 שנים ברוטו, 3 שנים נטו. מה זה? הוא לא רואה סימן טוב. אמנם רבי חיים ויטל אומר, זה לא אומר שהוא לא מתאים ללימוד תורה, אלא אולי יחליף ישיבה. היו תלמידים, למדו פה בישיבה, התמרחו. אמרו ישיבה אחרת, סגסוגו. יש גם להפך. למדו בישיבה אחרת. לא התאים להם. באו לפה, נעשו תלמידי חכם. יום אחד באו 3 תלמידים מישיבת הסדר. ישיבה אחרת, אז אמרתי, למה באתם? כי יש שם משגיח. ואני למדתי ככה, מתנדנדים. הוא אמר, תפסיק, זה לא ישיבש. קיפלתי את הציוד ובאתי. אני לא רוצה. זה נכון, זה מסוגל, אני מבין, אפשר לפעול אחורה, אני מבין מה כבר חושב. אין, הוא לא רצה, הוא לא רצה. בסוף אולם, הם למדו פה ויצאו תלמידי חכמים. ויש גם להפך. אז הוא אומר, זה לא הולך 3-5 שנים, תנסה מקום אחר. אבל בלי להסתבך. אדם תוך כמה שנים הוא רואה אם המקצוע שלו זה תורה, או המקצוע שלו זה להיות מיליונר ולקבוע עתים לתורה. אבל מי שיהיה מיליונר, בבקשה. לא לשכוח את החבר'ה, ולהביא כסף לישיבה כל חודש. כי בינתיים הישיבה קיימת 40 שנה, ולא יצא מיליונר אחד. לא יודע למה, משהו פה לא תקין בישיבה הזאת. יכול להיות שלומדים יותר מדי תורה, לא יצא אחד, לא באמת. היה מספיק מיליונר אחד להחזיק לו לישיבה. טוב, עד כאן. תודה רבה.